הדוצם הגיע לבקר! יש! תראי! הולך אחורה. יו! אחי, זה בורי. תביא רשת, שיהיה. אחי גדול, תביא רשת, כפרה. אני לא סתם אומר לך. חזק מאוד. הוא תקוע לי. אוהו, חזק מאוד. שיהיה חזקה אפילו. חזק חזק. הדוצם הגיע לבקר חברים. או, חזק. הוא נלחם פה. יואו, יואו, יואו. נלחם, נלחם, אני מרגיש אותו חזק מאוד. הוא לוקח ימינה. זה בורי, אחי. זה בורי. לירון, בוא הבא. זה בורי. בורי, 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 זעוף, בורי. בורי ענק. תביא את הרשת, בבקשה, תביא את הרשת. קרפיון. קרפיון, רגע, רגע. שנייה, תן לי ללכת אחורה. רגע, כן. לא, לא, אני לוקח אותו אחורה. תראה לי אותו. הופה. נו, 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 נו. תביא לסם. בוא. בוא, בוא, סם, בוא. כן? סם. בוא מאחוריי. בוא מאחוריי, קח את ההגה ותתחיל לשוט. יאללה, תיזהר. יאללה, סם. תתחיל. לא להפסיק. הופה, יאללה, תתחיל להביא אותו, תתחיל להביא אותו. תביא איזה גדה גדול, תביא איזה. יאללה, סם. אכלת, אתה לא יכול להגיד שלך כוח. יכול להיות שגם מכה כזו חזקה זה ספמנון. תרים, כל הכבוד, סם. יש התנגדות, זה טוב. תרים אותו קצת. כל הכבוד, איזה יופי, איזה עבודה. אנחנו יודעים שהדגים באמריקה יותר גדולים, אבל דג זה דג אצלנו. דג אצלנו. וואו, עוד אחד? יש רשת? יאללה, אנקל סם הגיע לבקר. הגיע לבקר. תרים אותו. יופי! איזה יופי, איזה עבודה, כל הכבוד. 100 מטר. לירון, החכות שלי בסדר בינתיים, עומדות? נהדרות, זה טוב. הכל יכול להגיע בשניות, איזה יופי. יופי, יופי דוצם. פסקה! פסקה, מישהו פה יתעורר חברים. היינו שעתיים, בערך שעתיים, שעתיים וחצי ללא דייג, לא יודעים למה. איך שיצא השמש, בן פורת יוסף, הדגים יוצאים אחד אחרי השני. או, לפי המשקל, אני רואה שאתה נלחם איתו חזק, הוא נלחם איתך.
יופי, יופי, יופי. לא להפסיק לגלגל אותו שלא יכנס לך לאיזה שיח. כל הכבוד. זה צריך להיות... תקשיב טוב, זה מפלצת. עכשיו, מה יוצא אנחנו לא יודעים. אבל איך אומרים מה שיוצא? In English. מה שיוצא אני מרוצה, חברים. אופה, איך הוא דופק לו, איך הוא דופק, נכון? כן. יופי, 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 יופי. הוא פה, הוא פה. יאללה, אני רוצה קרפיון. הנה, זה פה, זה פה. יאללה, כנס המים חמוד שלי, אתה גם ככה לא מפחד. חברים, רק שתבינו, אנחנו סוף ינואר. מי שלא מבין, סוף ינואר 2024, לירון קצר. מקודם משתזף. יאללה, הנה הוא פה. לירון, כנס לזה, תוציא אותו. אתה אמרת, הוא לוקח שמאלה יפה. יופי, תתחיל, תתחיל לגלגל אותו, לאט לאט, לאט לאט. הוא שלך. הוא שלך. לוקח ימינה, לוקח שמאלה, חברים. יש לנו פה משחקי כוחות. איזה יופי. איזה יופי. בסוף חפף. וואי, איזה קרפיון ענק. חתיכה יפה. אופה, מושך. גלגל, גלגל אותו. אני... זהו, שלנו. תראה לי אותו. תראה לי, וואי, וואי, וואי. חברים, תכירו, הדוצם שהגיע לבקר, שהגיע לבקר, 2-300, מה אתה אומר, איך הפייט? וואי, מדהים. זה הכי כיף. היה באמת פייט טוב. זה הכי כיף לנו. היה פייט, אחלה פייט. או, ענק. לירון ענק. סם, תוציא את החקה השנייה שלי. לירון ענק, אחי. תביא את הרשת אולי. סם, תוציא את החקה השנייה, אחי. וואו, וואו. וואו. וואי, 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 איזה גדול. תקוע. לירון, בוא, אבא. וואי, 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 גדול. אחי ענק. יו, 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 איזה כוח. וואי, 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 וואי. לוקח שמאלה, אחי, זה טוב. לך, זוז, זוז. לך אחורה, לך כאילו, תן לי לעבור. סם, תרים טיפה את החכה שלי שלא יכנס לי לראש. הקרס, הקרס, הקרס. תרים אותה, תרים אותה למעלה, שלא יתקע לי בראש. תרים אותו. נו. אחי, לוקח שמאלה, אחי. יכול שזה גם ספמנונה. וואי, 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 וואי. אחי, זה לא... אה, הוא לא מצליח? חכי, הוא לא פתוח, הוא לא פתוח. ספמנון. לא, בורי. כמה שפחות לדבר, אופה, זה יתחיל לעבוד. יאללה, לימון. כן, אני רואה. אפשר להגיד בשעה טובה? אפשר להגיד בשעה טובה. חברים, עד עכשיו... זה השלוש כולו שלנו. כן? וואו, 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 וואו. כן, אני רואה. עד עכשיו לירון מוציא לי ביניות. הוא חיכה לרגע הזה. חיכה לרגע הזה. חיכינו, סליחה, חיכינו. הדוצם הגיע לבקר מאמריקה, חברים. גם לירון פה, גם אני. גם הקרפיונים, גם החכות. איזה כיף לראות את לירון, נותן עבודה, מדלקת בכתף. אופה.
כמה מטרים? 200 מטר, חברים, 200 מטר חכה, בפנים. כמה כיף לנו. שים לב, תמיד שאנחנו באים לאכול, סן, אתם, הדג מפריע, וזה טוב שיפריע לנו כל הזמן. אופה, אופה. לפעמים נתפסים מהבטן, אתה חושב שזה ענק? יש משקל יותר. כן, הלכו לימין, נכון. כן? קרפיון, יופי, אני שמח. מה? 100 מטר? תרים אותו קצת מנעת לו. בדיוק. ופה זה טוב. הוא סופה איתך. יאללה, רק שזה קרפיון גדול ומצפתי. הנה, אני רואה, אני רואה. יופי, הוא פה. הוא ממש פה, אחי. ב-20 מטר. יאללה, לירון, תפתיע אותי. אופה, למין הזה טוב? אופה. יאללה. מה זה זה? משהו גדול, קיבינית ענקית. לא קרפיון. קרפיון, קרפיון, קרפיון. יש. לך אחורה, תוציא אותו בביתך. איזה חתיכה. כן, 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 יאללה, יאללה, יאללה. פסקה. יש. יו! כן, צפמנונה. כן, כן, צפמנון. או צפמנון או קרפיון. כן. כן, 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 כן. כן, יותר אפילו. וואו, וואו. כמה מטרים? 200 מטר? בהצלחה חמוד. חברים, לירון, סוף ינואר 2024, נכנס עכשיו לטבול. לטבול, לטבול בבית. וואלה, לטבול, אחי. איזה חורף זה. זה לא חורף, אחי. אופה. כן? זה מה שקרה לחש לדגים. נכנס למים, אתה תבינה. זה קרה לה. מה נראה לך? ספמנון כמו שעלי? הוא לא לוקח חולר, אבל רץ. יאללה, עוד ספמנון? כן, זה 9,000. אני עובד עם 6,000. בסדר, סן, תביא את הרשת חמוד שלי. נראה לי שאנחנו צריכים את הרשת כאן. אם זה קרפוש, אני שמה אותו ברשת, בסדר? כן? וואו. צפמנונה. וואו. יו, יו, אני רואה, אני רואה, אני רואה, אני רואה, אני רואה. יו! יאללה. לאט, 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 תביא אותו. חברים, הנה הרשת. כמה מטרים? 50? יאללה, 50 מטר. לוקח שמאלה. תרים, תרים אותו, תרגיש את ההתנדב. יופי, יש? יופי. הוא פה התעייף, אז זה קרפיון. אם הוא לא נלחם בסוף, יכול להיות שזה קרפוש. יאללה, לי. אתה רוצה להיכנס למים לשחות? היינו פה, פה, עזוב, בוא אני אוציא אותו. כן, כן, אני פה חצי גוף. אם זה צפמנון, אני לא נוגע בו. אני לא רואה אותו כרגע.
וואי, אתה על החוט, לך לשם. אתה מביא את החוט, קרפיון ענק. קרפיון יפה, גדול. ענק. וואו, וואו, וואו. כן, כן. אתה מביא את החוט שלך איתך. יש לו 3 קילו, אחי. רגע, הנה. אחי, 3 קילו. 3.5. תן. קראטה רצית. קראטה רצית, חברים. 3,450. וואי. מקלטת קטנה. יש. יש. בוקר טוב. חזק מאוד. בטח. לוקח הולר. תביא את הרשת. לירון מפלצת, הוא נתקע לי נראה לי. הוא נתקע לי. וואו, וואו. תקוע, חזק. לירון, משהו מפחיד. מפחיד. תקוע. כן. מה זה? יש מצב. קח, שלי. הוא פה, הנה. משהו מפחיד, אחי. הנה, בורי מהבטן, לא קרפיון, מה זה זה? זה בורי. בורי, תפמנון, מה זה? זה בורי, בורי מהבטן. קרפיון? קרפיון. חתיכה יפה אבל. וואי. כן. חתיכה יפה.